אוקיי, אז יש לי בעצם שלושה צעים להפות עליי. איך אני אבדל לך? ספרתי. אני רואה אותך, אני לא יכולה. אז יש לי שתי אופציות לייצב את הקרסול. בעצם אתם יודעים שהיציבה בעצם היא מושפעת לנו בעיקר מהקרסול, הקרסול קורס פנימה, אז הברך קורס פנימה, הערך מפצה, ואז הכל מתארך לנו ואנחנו מתחילים את זה. ותראו אם יש קריסה, אם יש חוסר יציבות, נקרים חוזרים, לא משנה מה, אז אנחנו עושים את הטיפול הזה בילטרלי, טיפול ליצור קרסול, אוקיי? שתי אופציות, אחת זה לעבוד עם גול, בלאדר וספלין, והשנייה זה לעבוד עם בלאדר וקידני ונזק. אז אם אני עובד עם גולבלדר בספין, אני פשוט עוקר את נקודות הקרסול. אז גולבלדר 40, אוקיי? ספלין. איזה ספלין? 4. 5, 4. קרסול. קרסול. ספלין 5, אוקיי? זה עיוור 4, סליחה. נכון. וסטומה 41. ואז בעצם הצבתי את הציר הפנימי, את הציר החוצני ואת הציר המרכזי של הקרסול. אוקיי? טכניקה נחמדה שעוזרת בעיצוב של הקרסול ושיפור יציבה. יש לי עכשיו מטופלת נערה בת 16 שיש לה כאבים לאורך הגולבלדר. ובשתי הרגליים, יותר בימין, היא רוכבת את הסוסים, היא רצה, היא פה ושם, עושה כל מיני פעילות גופנית. היא לא הייתה מסוגלת להשלים רכיבה בגלל הכאבים. ואתם מסתכלים לה על הרגל, אתם רואים את הקריסה של הרגל ימין שלה, שאתה יודע, ממש רגל ימין ממש קורסת, יש חוסר איזון בברכיים, בהליכיים, הכל, כי הספורט עצמו לא מאוזן מה שעושה, אז יש לה שרירים התפתחו בצורה לא מאוזנת. אז הדיקור היה אקטיבציה לגולבלדר, נכון? עשיתי גולבלדר בין 4, G20, טיפור מול 5 וגולבלדר בין 1. ואז לא יכולתי לשים עוד פעם לגולבלדר בין, נכון? אז מה עושים במצב כזה? כבר יש לי שתי, לא, דיברתי את הפרוטוקול. אז יש לי עוד אופציה. האופציה השנייה היא לעבוד את בלאדר וקידני. אוקיי? זה יש לנו כל בלאדר וספלין, זה אופציה אחת. ואני יכול לעבוד את בלאדר 62 וקידני 6. שהם תכלס יותר, לדעתי, מבחינה קלינית יותר מעצבות. אז אני אתקור את קידני 6, חלק המדיאלי, אופה, סליחה. חלק המדיאלי. סתום הקרבים אחד במקום הרגיל שלה. אל תצלם את הרעשים שהיא משמעת. בלאדר 62, כולם זוכרים, מכירים, יודעים? קצת נפלגית. סליחה, ליאנה. בלאדר 62. אז אם אתם עושים את זה ברגע אחת, אתם עושים אותו דבר ברגע השנייה, זה ברור, כן? בסדר? ואם לא, מה נעשה? אני אעשה את זה. כלומר, אני אעשה לך. מה? רגע, למה עושים את זה בלטרלי? איזו... כי מאזן שני קרסולים, אתה עושה לך אחד? קרסול אחד. כן, עדיף, בדרך כלל עדיף לעשות את זה. שניהם, אצלה רציתי לשמור על מבנה, אצל הנערה, אז עשיתי את זה באמת רק בצד אחד. זה עזר. וזה לא משנה, הקריסה היא פנימה או... לא משנה, אתה מייצר, זה פשוט, זה יוצר. עכשיו, למה אני יותר, מי שיש רעיון למה אני מעדיף את קידני ובלאדר? קידני 6 היא על מרידיאן האיים שאו, ובלאדר 62 היא על הים שאו, מרידיאנים מייצבים שלו. אוקיי? לכן, הנטייה שלי בדרך כלל היא לעבוד דרך קידני ובלאדר, בייצוג של הקרסול, כי הם באמת משפיעים על המרידיאנים המיוחדים. וגולבלדר בספלין, ואם צריך, אז אני אעשה את זה גם. או במקום. בסדר, אבל טיפול בילטרלי, אני לא עושה מה שעשיתי עכשיו, שעשיתי בצד אחד ככה, בצד אחד ככה. אז זה עוד אופציה. בסדר? תחזרי הבטח.